נעבור לכדורגל ולמשחק של מכבי נתניה מול ממסמך אשדוד. אז מכבי נתניה קצת נעצרת בתקופה האחרונה, לאחר שנוצחה הפסד די מעצבן מבחינתה בפתח תקווה. היא מגיעה הביתה מול הקבוצה המתאוששת של ממסמך אשדוד, כאשר בשפיץ שלה משחק שי אולצמן המצוין. ברק רום ראה את המשחק. מכבי נתניה עדיין לא הפסידה בביתה העונה. למשחק מול אשדוד מגיעה הקבוצה מן המקום ה-50, 30 נקודות במאזנה. הערב תחסר נתניה את גמן ואוזן שהוחקו במשחק ההפסד הדרמטי בפתח תקווה במחזור הקודם, גם את גיא צרפתי שצבר 5 צהובים. עם מורו לוקמן אמור לארגן את ההגנה נתניאתית הדלילה. אשדוד מדורגת שיעית ולה 19 נקודות. הקבוצה ניצחה ב3 מתוך 4 משחקי הליגה האחרונים שקיימה. אשדוד נוצחה באמצע השבוע במסגרת גביע הטוטו על ידי הפועל תל אביב לאחר 120 דקות. דוד רביבו צריך להיות השחקן החופשי ליד שי אולצמן בחוד וליהנות מחופש יצירה. ישפוט אייל צור ועוזריו יהיו דודי ובורשטיין. בעל הבית ראובן עטר. נוסה למצוא את ישמעאל עדו. זוכה בכדור בטאקל הראשון, גם בשני, 14 מטרים אלכסונית, יכול לפלס מצב, רגל שמאל, מעל המשקוף. 14 דקות במשחק, ישמעאל עדו כבר בולט. כאן הוא מפנה לעצמו דרך אחרי תיקול ראשון. זוכה גם בשני, עושה הטיה אדירה על חשבונו של אמר וברגל שמאל מחטיא בימת את המשקוף. אבל סחטן על הניסיון, ישמעאל עדו. לובה, תעשה כבר משהו, ליאור גניש, גזל. שרון אמר חוטף לו את הכדור, אבל תוך כדי כך משתמש בידו, וצור רואה הכל. 21 דקות בתוך המשחק. הטוב, קר ולח בנתניה, אם אתה הקפיץ אותו על תיבת ה5, אולי נראה משהו מעניין, בעיטה. ירידה של השוער, יש ריבאונד, והכדור הזה בחוץ. בנישה קצת נפגע במהלך האחרון, את הכדור של עטר הוא עדף לא מספיק טוב. הנה הבעיטה של ראובן עטר, דקה 22. בנישה עודף אל תוך תיבת ה5, וליאור גניש המגן הימני מכאן צריך למצוא מסגרת, אבל לא מוצא. חזן מפעיל את המנוע באגף הימני, רביב אורץ. שי אולצמן מקבל, אין נבדל, אולצמן יכול ליישר מסירה למרכז, קנדורוב עם העקב, פעם אחת נעדף, פעם שנייה נעדף, אין שער לסרגי. 54 דקות, קנדורוב עם הזדמנות חלומית. הנה הוא המהלך, חזן מיישר כדור נהדר, כאן קנדורוב משתמש בעקב, עכשיו בנישה יודף. כמובן פשקו עודף, ואת הניסיון השני של קנדורוב, אין בעיה לפשקו לקלוט. חלש מדי בתוך הרחבה בועד. כפיר צוקול, ברסקי. בחלק החיצון של הנעל, כדור מעניין, גזל מוריד לראובן עטר, מחפש להשתחרר לרגל ימין, בעיטה טובה על הקרקע, חומקת ליד העמוד. אחד הבלמים של אשדוד הסיט את הכדור הזה, וזו קרן לנתניה. דקה 56, עטר אל הרגל הפחות חזקה ימין, מישהו שם מאשדוד מסיט את הכדור, כמעט חודר פנימה לקרן. קרן קצרה של נתניה, עטר. סובב מתוך מדבת ה5, כדור טוב, בנישה יודף, עוד כדור למרכז ועוד הזדמנות אחת, אבל אשדוד שולחת את כל הכלים שיש לה כדי להדוף, זוויתי. ושרון אמר מסיים את ההתקפה הזאת בהרחקה. גז על עם עוד נגיחה אחת, עדיין לא נגמר, אילן בוארון שם, כדור טוב למרכז, אדו מנסה להגיע והנגיחה שלו לא מוצאת מסגרת. לוברסקי הולך לצד הלא נכון, רביבו חוטף לו את הכדור ועכשיו עושה ריצה קדימה. אולצמן יכול לעזר ברביבו, מסירה טובה. רביבו לבד, רביבו לתוך הרחבה, זה צריך להיות שער. דווקא פוגע בפשקו. החמצה איומה של רביבו. 63 דקות בתוך המשחק. זו ההזדמנות הקודמת, רביבו מקבל אסיסט גדול מאולצמן. שער כל כך גדול, פשקו כל כך קטן, ודווקא הוא פוגע בשוער. אמר מוצא את אלמושנינו. 25 מטרים אלכסונית, אלמושנינו הולך על בעיטה אחרונה במשחק, מחטיא את המסגרת, וצור עכשיו שורק. משחק גרוע מאוד כאן בליגת העל בנתניה, מסתיים בטקו 0 בין מכבי המקומית שעדיין לא נוצחה העונה במגרשה לבין אשדוד, שמבין השתיים דווקא היא הייתה קרובה לכבוש, אבל לא עשתה זאת.